ברוכות הבאות וברוכים הבאים לפרק 4? איך 4? 5. 5. בספירת העומר שלנו. ספירת העומר שלנו. היום אנחנו ניפגש עם איזה מידה חביבה במיוחד, קוראים לה הוד. יש עליה, היא החמישית בספירת העומר. היא הצד השמאלי, מקבילה לגבורה מול נצח. מחזיקה את היסוד, בואו ניגש שבוע הבא. ובואו נעשה drill down מהיר לדבר הפלאי הנקרא הוד. מי איזה תתחיל? הקדמה, הילה, איזה הקדמות יפות את עושה, איזה אני כיף. מחכה את ג'רמי. לג'רמי, ג'רמי פוגל, חברנו? נו, איזה אני וואט. פשוט שואבת עכשיו מי אני רואה את זכור. זה. זה המון, המון פאתוס, המון המון... המון. פשוט אין לי אבל מבטא בלגי, גילחת אז את זה המבטא, פחות, אבל... גילחת, כן, אז זה הדבר עצמו, בלי השטיק. יפה מאוד. אני הכנתי משהו שהוא דווקא הולך קצת עם הפשט של עוד, ואני רוצה שנקרא אותו, ואחר כך, בגלל שזה ל"ג בעומר, אצלכם בישראל כרגע, אז הבאתי סתם זוהר יפה, אם תזרמו איתי, שהוא התחבר קצת לכל הרעיון של הספירות והתפילה. אמ, אז קצת לא הכנתי הרבה על עוד, זה מה שאני אומרת. אז אני רק מבקשת את רשותכם, להביא משהו שהוא לא רק מתחבר לעוד. אמ, אבל בגלל שזה לא רק, אלא אם את, רגע, אתם הכנתם משהו? דבר? יש לי רעיון. יש לי דברון. אז אולי את תתחילי, כי אני לא מסיימת בעוד, אז עדיף שתתחילי את. אני או הילה? הילה, את הבאת משהו, נכון? אבל אפשר להתחיל, אם שלחת אה, תתחילי עם משהו קצת יותר רציני, ואז אני... יופי, אז לכולנו יש דברי הוד, אז יאללה. יאללה, אז אני פשוט אתחיל כי זה לא יהיה ארוך וזה כן יכניס אותנו לזה. אני הקשבתי להוד ושמעתי בה הרבה את ההד, הד, הד, הוד, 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 והתחלתי לתהות על הדבר הזה של הדהוד, ומה זה בספירות עושה, מה ההדהוד בספירות. אחד הנקודות המעניינות שמצאתי זה שבהוד יש בעצם, האור שלה מתחיל, היא שואבת אור והיא גם מעבירה אותו. כאילו היא עושה איזה משהו שם עם להחזיק את האור, איזה אור היא מחזיקה, הדבר הזה המוכר לנו כבר של גבול ואין סוף, שזה מאוד מתבטא בחסד ובגבורה, ופה בהוד כאילו זה מקבל עוד פנים. אז כמה דברים קטנים על הדהוד באור. הנה זה. אוקיי, רגע, לא, רגע, להיות הסוף, הילה. נתחיל מהדהוד ראשון של הכלי יקר, אה, שמדבר על הלוחות הראשונים והשניים, נקרא רק את המודגש. כששבר משה הלוחות, היו האותיות פורחות, ואם לא היה ממשות באותיות, איך היו פורחות? וראיה גדולה מזו, שבלוחות אחרונים כתיב, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים. כדברים אשר היו לא נאמר, אלא את הדברים אשר היו, למד שאותן אותיות שהיו פורחות מלוחות ראשונים, נקבעו בשניות, ועל כן ודאי היה ממשות באותן אותיות. יש משהו בהד שהוא מעלה איזו שאלה של, זה רושם, זה הדבר עצמו, אני שומעת את הקול המקורי, מה זה לשמוע זה? ומאוד אהבתי את הדבר הזה בכלי יקר, שהאותיות על הלוחות השניים זה האותיות הראשונות. והרושם שלהם התעופף באוויר פרח וכאילו חיפש קרקע חדשה. כשאני חושבת על זה שיש פה, יש פה משמעות יפה של הוד שתופס את הדבר עצמו באמת. ואחרי זה התחלתי לשחק עם זה ונזכרתי ברשימו הגאוני, שמוכר לי מאוד מברסלב, אבל הוא לא רק משם, והתחלתי גם בו לדוש. וקראתי את פתחי חוכמה, לוצטו, שכותב שהאור שנאצל היה נקרא רשימו מן האור הקדום, שלרוב גדולתו לא היה מושג. בסוד זה הרשימו הוא נקרא מקום כל הנמצא, לפי שהוא נותן להם מציאות, מה שלא היה נותן הבלתי תכליות.
וזה המקום שהוא נקרא חלל, והוא פנוי מאוד, נה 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 נה. וסוד זה הרשימו הוא ממשיך לדעת שבזה האור יש כוח המקום לנמצאים. האור הזה שהוא נאצל, הדבר, הלוחות השניים שכתוב בהם את האותיות הפורחות, זה האור המהדהד הזה. זה כבר לא האור הראשון, אבל יש בו איזה רושם חתום של אותו אור, של אותו דבר, של אותו גלגול, שממשיכים לשמוע אותו. והוא ממשיך, יש לו, ממש אהבתי את כל הפתיחות שהוא עושה כאן. אחת מהן, אני מקריאה פה, רגע. רשימו מן האור, רגע. האור שנאצל היה נקרא רשימו, זה מה שאמרנו, היה נקרא קודם שנתחדשו בו עניינים אחרים, וזה כי לאורות, וזה האור עצמו עתיד להיקרא, רצה נאמר, בלה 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 בלה, רגע, רשימו הוא רושם שנשאר מדבר אחד, שהיה מן הסוג ההוא, רק שהיה יותר גדול, והרשימו קטן ממנו. אבל האור שנסתלק לא היה אור נראה, וזה שנשאר הוא אור נראה. והרי אינה מסוג אחד, ואם כן אינו רשימו. משהו ברשימו מן האור הזה, שהוא תופס את האור, אבל זה לא האור ההוא, זה הרושם של האור ההוא. זה הלוחות השניים שממש פרחו בהם, הגיעו אליהם האותיות, אבל זה לא האותיות הראשונות, למרות שזה כן האותיות הראשונות. משהו באפליקציה של הדבר, באיך שהוא עטוף, בהוד המהדהד שלו, מהדהד, מזכיר, רושם, נרשם, הדבר המקורי, אבל זה כבר לא, זה לא הדבר המפחיד הראשון, שמסופר על שקיבלו את התורה בפעם הראשונה, זה היה נורא מפחיד, משהו לא יכל להחזיק שם, ובפעם השנייה, בלוחות השניים זה כבר, אולי זה אותם אותיות, אבל זה כבר יותר רך. ואני במחשבות האלה על הד והדהוד ואורות, ואז נזכרתי בשיר זה מצחיק שאימא פה, אימא שלי, באתי בשיר של להגיד. זלדה, איך אפשר בלי זלדה בחיינו, שקוראים לשיר לא ארחף בחלל, והיא אומרת, משולחת רסן, פן יבלע ענן את הפס הדקיק שבליבי, שמפריד בין טוב לרע. אין לי קיום בלי הברקים והקולות ששמעתי בסיני. שלהיזכר הזה, הרגע הזה שיש בו הוד, שאני נזכרת בהדהוד ההוא, אבל אני פה, ואני עכשיו, ואני הבריאה שאני היום, ואני לא מי שהייתי, ואני לא מי שאני אהיה, והיכולת הזו להיזכר, לשמוע עוד פעם, לראות את הקולות, לשמוע את הברקים והקולות והמראות האלה שראיתי, ולהריח אותם, להדהד אותם, זה לא הדבר הראשוני, זה הרושם שלו. זה משהו שאפשר להריח אותו, להתמלא ממנו ולהיות בו בתוך היומיום. אז אלו מחשבותיי על הוד לערב זה. וואי, זה ממש מעניין שאת מסיימת בריח, כי ממש חשבתי על המושג של ההד הולך עם העקבה גם. את מכירה את זה? דיברנו על זה במפגשים פעם באלול. בטח אלה, יש לך, את מכירה את הכתיבה שיש כל הצרפתים כותבים על העקבה. בטח. אז אפשר פעם בהזדמנות לחבר את זה גם לזה, אבל אני לא זוכרת בדיוק את העניין, אבל זה כן, אחרי שפוגשים בן אדם, מה נשאר אחר כך, כאילו הרושם הזה, האם זה חלק ממנו, האם זה מהות, דווקא מהות. זה ממש מעניין כאילו לחשוב על זה. כן, את אני אומרת כאילו, את זה, ואני נזכרת שיש לי פתק מהיום הולדת שלך, נכון. שכתוב בפגישה עם אנשים, הארומה שנשארת ממנו זאת האמת. ככה כתבתי, זאת האמת. זה היה פסגה, הפתקים האלה ביום הולדת, זה היה פסגת היצירה שלי, משם זה כל ההידרדרות. פסגה. אבל לא, הארומה זה כאילו, האם זה שר, היינו חושבים כאילו שזה שר, כאילו דיברת על זה גם בהתחלה, כאילו האם זה שר, זה הד, זה כאילו יש את הדבר עצמו וזה משהו אחר, או שזה ממש אותו דבר שהוא פשוט בקטן, בהתחלה זה היה נראה ככה, אחר כך זה משתנה, זה נראה שזה אותו דבר רק מרוכך, אחר כך זה נראה כמו תמצית, יש כל כך הרבה וריאציות בתוך כל הדברים נכון. שאמרנו, מה זה הד. כן, אני גם חשבתי על העקבה, וכאילו,
אז אצל דרידה, שאני עובדת עליו המון, הוא מדבר על זה במונחים של נוכחות והיעדר. אז כאילו, העקבה זה קודם כל נוכחות של היעדר. היה פה משהו שכבר איננו, אבל זה גם היעדר של נוכחות, כאילו, זה משחק של שניהם. ועלה לי בדיוק, יש איזושהי נקודה במצדה, שתמיד לוקחים לשם קבוצות, כאילו, כזה לצעוק איזשהו משהו, ואז מחכים איזה 10 שניות, ואז יש את ההד, כי יש כאילו ממש, המבנה הגיאולוגי פשוט ממש ממש מאפשר את זה. לא הכרתי, איזה מגניב. בטח אם... בבקשה תוסיפי. אז אם כבר בזלדה עסקינן, אז יש זלדה מטורף, מתוך גני העין אני קוראת. אני מתה עלייך, יש זלדה מטורף. יש כן, תוספות, כן. יש זלדה מטורף. חשה אני שהעובדה הגסה איננה אמת כלל וכלל, שזוהי הקליפה המחוספסת שבתוכה טמון גרעין המשמעות של האמת. העובדה היא צילום חיצוני, פרצוף המקרה, בלי האיברים הפנימיים, בלי מחזור הדם, בלי חוט השדרה, בלי הרגשות והמחשבות, מודעות ובלתי מודעות, בלי החלל הבין כוכבי שחיי תקועים בו, בלי כל מה שקדם לי ושיהיה אחריי. השלט של העובדה מוציא את חיי מאפיק האפשרויות הבלתי מוגבלות, מן המשחק החופשי של החיים. העובדה היא שקר, אבל היא נחוצה כי היא אי באוקיינוס. היא שאגת האריה המזכירה לנו שיש אריה. היא החלון המואר שמזכיר לנו שבחוץ, בחלל העולם, זרחה השמש. שאגת האריה מזכירה לנו שיש אריה. וואו. העקבה הזאת, הרשימו הזה שדיברת עליו, שהוא מעיד על הדבר, ואולי הוא נשמת הדבר. יש לה עוד הרבה כאלה, אני לא יכולה להיזכר עכשיו, של היסוד, המהות של הדבר שנפרדת מהגשמי שלו, שנושאת אותו. אני אמצא אותה ואני אשלח לכם. וואי, רחלי, תוכלי לשלוח לי את השיר הזה? זה מה זה בא לי בטוב. כן, זה רשימה, כן. לא שיר, רשימה פואטית, רשימה. בהחלט, וכאמור, את מה שאני חושבת שהוא עוד יותר מדויק, אני אאתר ואמצא. העובדה היא צילום, איזה מעניין זה. היא גם כאילו ביקורתית כלפי התוצר, אני אוהבת את זה, היא כאילו אומרת, בסדר, צריך להבין מה מאחור, כאילו... כן, כאילו, מה מאחור, מה הלפני ולפנים של העובדה. כן. וואו. שנה שעברה לא ידענו מה להגיד על ההוד, וזה היה המפגש הכי מעניין, בסוף לא הקלטנו אותו גם. דרך אגב, אני רק אומרת, שכל שנה זה מפתיע, כי זה ממש ההוד צריך... ההוד, כן, כן. דוד, הוא לפעמים מפרה יותר, כאילו יש משהו מעניין בזה ממש, וזה גם תרגיל ממש מעניין בפרשנות. אלה, את רוצה להמשיך? בדיוק באתי להמשיך, כי אני הולכת לדבר על האין מה להגיד. אמ, טוב, אני לא יודעת אם צריך, זה לא יוסיף לנו הרבה, אז אני אדלג על המקור הראשון, זה פשוט בשערי אורה, שזה תמיד המקום הראשון שאני הולכת אליו, למה לחשוב, איזה כישורים להביא על הספירות. אחד הכינויים שרבי יוסף ג'קיטליה מביא לנצח והוד זה שחקים. ואני כבר כמה ימים מנסה לגלגל בראש מה לעשות עם הוד. אני מרגישה שאת כל מה שהיה לי לומר על נצח והוד אמרתי כבר על נצח. והגעתי לשחקים וזה פשוט התגלגל לי בראש, ועלה לי, אני אפילו לא יודעת איך לקרוא לזה, זה לא בדיוק פיוט, זה רצף של כינויים במחזור יום כיפור, שאני אשתף רגע. שאומרים אותו בשחרית או במוסף, ולפעמים גם בראש השנה, שזה כאילו ב-call and response כזה, בין השליח ציבור לקהל. אתה הוא אלוהינו, בשמיים ובארץ, גיבור ונערץ, וכולי וכולי. וממש בסוף, רם ומתנשא, שוכן שחקים תולה ארץ על בלימה. והשוכן שחקים פשוט התקשר לי בגלל הכינוי שחקים, אבל אז תפס אותי התולה ארץ על בלימה.
והבלימה הזה הוא מוכר לנו כמובן מספר יצירה, מהמקור של הכינוי ספירות, ולפני זה בספר איוב, כאילו ששם יש באמת את כל הביטוי תולה ארץ על בלימה, והבלימה זה כאילו, זאת מילה שחז"ל לא יודעים מה לעשות איתה, ואנחנו לא כל כך יודעים מה לעשות איתה. ובמקום אחד חז"ל מפרשים את הבלימה כבלי מה, בלי מהות, או בלי איזושהי יציבות, והמקובלים גם לוקחים את זה, ובמקום אחר, תולה ארץ על בלימה, כלומר העולם כולו תלוי על בלימת הפה, על זה שבאמצע ריב או כעס, האנשים שבולמים את עצמם מלדבר, אז הארץ נתלית על זה, העולם קיים על זה. ויש לנו באמת איזשהו מתח של שני סוגי חוסר יכולת לדבר, כשאנחנו מדברות על הספירות. הראשון זה כמובן על אינסוף וגם על שלושת הספירות הראשונות, שאין לנו כל כך קטגוריות להיאחז בהן. ואני מצאתי שיש עוד סוג של לא יודעת לדבר, שזה על הוד, שאני פשוט אין לי מה לומר. ויש משהו ממש, האמת יפה, במקום הזה זה לא מה שאי אפשר לדבר עליו, זה מה שאין לי מה לומר עליו. והזכרתי פעם קודמת, הייתי בריטריט לפני כמה חודשים, ריטריט ראשון, וזה היה בניחוח יהודי, אבל רוב השפה הייתה של מיינדפולנס. ואחת המורות הציגה את המושג מהבודהיזם שקוראים לה ודנה, שלפני שאנחנו מחברות איזשהו סיפור או נרטיב או מלל, יש 3 סוגי תגובה שהם ממש בתוך הגוף לתחושות, גם אם הן פיזיות, גם אם הן דברים שאנחנו פוגשות בעולם, שזה חיובי, שלילי וניטרלי. נעים לי, לא נעים לי, whatever. והניטרלי הוא אפילו, הוא בקושי נקלט. כאילו, לי היה ממש קשה לקלוט את הניטרלי, כי הרגשתי אם זה ניטרלי, זה כבר הופך לי לחיובי. כאילו, אני לא מרגישה את הכתפיים, אוקיי, אז אחלה, הכתפיים הם בטוב, הן לא ברע. וזה משהו ממש מעניין לטפח מתי שפשוט אין לי מה לומר, וזה בסדר. ופשוט כאילו, אני אקריא שנייה את המשנה מספר יצירה, שאני קוראת פה בחטא. 10 ספירות בלימה, בלום פיך מלדבר, ולבך מלהרהר, ואם רץ לבך, שוב למקום, שלכך נאמר והחיות רצו ושוב. ועל דבר זה נכרת ברית. שוב, רוב הזמן, כל הפירושים שאני מכירה, כשהם מדברים על הבלום פיך מלדבר ולבך מלהרהר, שוב למקום, זה על, כאילו, לא לומר יותר מדי על אינסוף, לא לומר יותר מדי על האלוהות המופשטת, שאי אפשר לדבר עליה. אבל אני מביאה רגע, כאילו, פריזמה של לחשוב על זה, שאיזשהו ציווי לא לזלזל באלוהות המופשטת, אלא לתרגל את הרצוב השוב הזה של כאילו, לפעמים אין לי מה לומר, וזה בסדר, וזה לא בגלל שעל הדבר אין מה לומר, זה פשוט לי אין מה לומר. אז זה היה לומר הרבה על האין מה לומר שלי. תודה רבה. גם מצד ההוד הוא כאילו מצד היראה יותר, יכול להיות שבאמת יש עניין, כאילו גם לא להגיד, כאילו, יש בזה עניין. למרות כן, לפעמים כאילו, אני לא בלבקר, הפוך, אני מחזקת, אבל אני מרגישה עכשיו, יש איזה פולמוס סביב קבלה, יש איזה רב, או מישהו הוא צץ לי בפייסבוק כבר כמה חודשים, הפייסבוק מטרגט אותי כדי לנסות להכעיס אותי. אני אפילו לא זוכרת את השם שלו, אבל הוא התחיל נתנאל לכתוב. רובין, משהו בסגנון כן, הזה. כן. הוא הוציא ספר נגד הקבלה, ואני אמרתי, בסדר, לגיטימי, כאילו, דווקא בסדר, ביקורת, תמיד היה ביקורת על הקבלה, זה דבר נראה לי בסיסי, ובהתחלה דווקא התלהבתי, אמרתי, יופי, שפחות אנשים, אני נכנסת ליוטיוב, נכנסת לאינטרנט, אמ, נראה לי בסדר גמור שזה יישאר משהו של מיעוטים, אני מרגישה אף פעם, תמיד איזשהו צורך כזה. מתי יוצא לי הכאב, כאילו, כשאני חושבת שהרבה אנשים
אני חושבת גם על המיני פרויקט שלנו, בין כל הפרויקטים שכל אחת מאיתנו גם עושה, כאילו איך הציבור הליברלי, זה לא נכון פה, אבל יש לי מחשבות על זה, על השתיקה, כאילו, שבאה עם להיות אדם עם אינטגריטי, על היכולת להגיד, אני לא בדיוק מבינה, אז אני לא אדבר, כאילו, גם מבחינה מגדרית. וכואב לי כשאני רואה את כמות החרטוטים שיש, הדבר היחיד שכאילו גורם לי לתחושת שליחות כלשהי, זה לא שום רצון להפיץ את האור, זה כמו, זה רק כשאני רואה כמה, כמה סתמים, כמה מדברים, גם על הקבלה, כמה דיברו כבר. כאילו אני התחברתי לפרויקט של רובין הזה מהצד השני, מהצד הזה של טוב בסדר, אז עכשיו 50 שנה לא ילמדו ולא יפרסמו ספרי קבלה, לא נורא, אז יהיה פחות ויותר טוב, הכל בסדר. אמ, לבלימה. ומצד שני, לפעמים, כאילו, כן, לפעמים מאתגר כאילו הבלימה, מתי אנחנו כזה משתבללים קצת יותר מדי ושותקים, ואז כבר יש מישהו אחר שתופס את המרחב, לפחות בישראל כרגע. רגע, רגע. כן, נסחפתי לאמירות פוליטיות לא, כלליות. לא, לא בגלל זה הרגע, מה את לא. חושבת? מה שאמרת על לשתוק ולהשאיר את זה כמוס כזה. כן, כן. אז ככה, לי מה נשאר אתה רק אומר? להתפלל שאהיה דוברת אמת בפנימי המחשבות, בלבבי, בשפתיי ובשיריי, שהסמוי מן העין יישאר סמוי, ושאחוש אמון באותו זהב שאינו בן נגיעה, זהב השמיים שהוא קיים, שהוא מציאות כמו המתכת הצהובה. שהסמוי מן העין יישאר סמוי. כן. זה מדהים שהוא כאילו, היא אומרת, הוא קיים, יש את זה גם אצל הסופים, שכאילו אצל העולם של הדימוי הוא העולם האמיתי, הוא אמיתי דווקא, הוא קיים, הוא אמיתי, אין לו, מה שמעסיק אותי בזמן האחרון, הרוח אינה מתרגמת לחומר בעולם הזה, לכסף, זה לא מתרגם, זה עולם בפני, אבל זה כן עולם בפני עצמו. כאילו היא אומרת שהיא רוצה להמשיך להאמין טוב, היא הצליחה בזה, היא הייתה משוררת. שהסמוי יישאר סמוי, כן. וואו, איזה זלדה כבר, she said it all. איזה מדהימה היא. וואי. אז על הסמוי אני אסיים במשהו ממש קטן של המלבים, תכף אני אראה לכם, זה פרשן מהאחרונים, פשוט על 3 פסוקי תהילים שמופיע בהם המילה הוד, דווקא לא מהקבלה. יש שם נגיעה קטנה דווקא, יש שם איזו הבלחה, ודווקא את הטקסט שהבאתי מהזוהר אנחנו נקרא בסוף הסדרה במלכות, גם מפאת הזמן וגם כי אמ, סתם לא בא לי. אמ, אוי, יש לי פה איזה בעיה, דקה. המשלוח או שאנחנו, אני אשים? כן, יש לנו זמן אבל? כן, 6 דקות. כן. 6 דקות? אז ממש שנייה, אני שולחת לך במייל, הילה, כי החלפתי את המחשב למאק. אז דקה, אני רק... התחלה לא טובה כן, לכל דבר. ממש, ממש. ועכשיו כשאני באה לעשות, זהו, זה במייל שלך. ועכשיו כשאני באה לעשות שיתוף, אז זה לא משתתף. אז אני גם אבדוק למה, אם בהזדמנות. כן. אני פותחת. אוקיי, אז במה יש פה איזה 3 פסוקים מתוך תהילים, ויש את הפרשנות של המלבים למילה הוד, אז באמת זה קצת הולך עם מה שהילה את הבאת שנה שעברה, על הצמד הוד והדר. אני אזכיר מה היה חלק מהשיעור הנעלם שלנו, אם אני לא טועה, הוא הנעלם. ועל הצירוף הזה שזה תמיד בא ביחד, הוד והדר. באמת עכשיו, לאור המפגש, מתבאר לי קצת יותר מה סקרן אותי בפרשנות הפשטנית הזאת יחסית שלו. ואני חושבת שזה הדבר הפנימי. אני חושבת שזה דבר מעניין שתפס אותי עכשיו, שתכף נקרא. שאגב, פנימי וחיצוני זה תמיד דינמיקה מוזרה. כאילו, דיברנו גם שבוע שעבר שנצח ועוד הן ספירות כאלה
יוצאות החוצה שמעניקות, כן, שהן מקבילות או לברכיים או שוקיים או שדיים, תמיד כאילו משהו שהוא, זה לא ספירות שמזוהות עם משהו שהוא מופנם כל כך, ובגלל זה הפרשנות הזאת היא דווקא לאור צמד אחר, הוד והדר, אז דווקא כן תפס אותי קצת ההיבטים המופנמים של הוד. אז עוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, יש לנו את זה, נכון, בתפילת שבת בבוקר נראה לי, קוראים את זה. עוד והדר לפניו, ההוד הוא עניין פנימי בעצמות הדבר, וההדר הוא היופי החיצוני למראה עיניים. כן, ואז הוא מקביל את זה גם לעוז. העוז הוא עניין פנימי שהדבר עז בעצמותו, והתפארת הוא עניין חיצוני שבו יתפאר לפני אחרים. כן, אז זה ככה כיוון אחד, שהוא אומר שההוד וההדר זה בעצם סוג של שני דברים שהם מרכיבים, איך שאני רואה את זה, את אותו דבר. זה קצת מזכיר לי את אני אגיד את צורה הכי קלישאתית, אנשים שהם לא, נראה שהם עושים שום דבר יפה, אבל נותנים, יש להם נוכחות יפה, הם עשו, רואים שהמעשים שלהם יפים, כאילו כן, אנשים, לא יודעת מה, זקנים שעברו חיים שלמים שאפשר לראות שהם העניקו הרבה. לא יודעת, אני ממש מרגישה שאפשר לראות את זה על אנשים. הרבה פעמים משהו שהוא יותר יופי פנימי, ולהפך, אנשים מאוד מושקעים בהדר החיצוני, שאי אפשר להסתכל עליהם יותר מדקה, שתיים. אין להם את היופי הפנימי, אין להם את הדבר הזה בפנים. קצת מזכיר גם את הדברים שאת אמרתי לה, על ההד או האריה בלי השאגה. כאילו אני חושבת על מצבים הפוכים כאלה, של שאגה בלי אריה, האם יש דבר כזה? בהקשר של השיר של זלדה. הוא אומר את זה עוד פעם, תרדי קצת למטה. עוד והדר פועלו וצדקתו עומדת לעד. עוד והדר פועלו, אולם פועלו שהוא עדיין פועל ועוסק בהבריאה בתמידות, והיא בריאה חדשה בכל רגע. בפועלו זה נמצא הוד והדר, שמבואר אצלנו, כלומר אצלו, כן? שההוד הוא הפנימי, וההדר הוא ההדר החיצוני, שפועל בין חיצוניות הדברים לפי מה שאנחנו משיגים אותם בחושנו, נמצא הדר חיצוני מתפשט על כל פעולותיו, ובין ההוד הפנימי של כוחות הפנימיות הנצפנים במעשיו, אשר עין חוקר לא יביטם. זה ביטוי יפה, זה קצת מזכיר את מה שאמרת על הבלימה, אלא על הדבר הזה שהוא בעצם מופנם ושהוא סגור, ושאנחנו לא בדיוק יודעים להגדיר אותו, אבל הוא כן, יש לו איזשהו קיום, אז להוד יש דווקא איזושהי איכות כזאת. בואו נראה אם יש עוד משהו קצת למטה. ברכי נפשי את אדוני, אלוהי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת, זה הפסוק השלישי שהוא מפרש. הנה, טוב, החלק השני, כן, גדלתם מאוד. אתה מצד עמך, כמו שאתה בחביון עוזיך, אתה גדול מאוד, ואין לנו בזה שום השגה וידיעה. אך בך כלול כל המציאות מראש ועד סוף, שעל ידי זה מורה שם גדול. כאשר עלה ברצונך הנעלם להוציא את העולמות מעצמותך הנעלם, אז הוד והדר לבשת, שהוא התגלות הספירות והאורות העליונות, שמעטה לבושו, שבה מתלבש כעדן קמצא דלבושה. אז יש פה כמובן את הרעיון הזה של הבריאה, אגב פה יש את ההבלחה קצת של הקבלה, ואני מדלגת טיפה, ויש הבדל בין הוד ובין הדר, שההוד הוא פנימי מהדר, וכן היה אורות וכלים, אור מקיף לאור פנימי, נשמה ונשמה לנשמה. אז יש לנו את ההיבט הזה שמצא חן בעיניי, אני אגיד את זה, זה כאילו, תמיד אנחנו מדברים על התלבשות, אבל זה כן איזושהי התלבשות יותר פנימית של האל, זה כן יציאה מעצמו, לפי מה שהוא אומר, זה כן כבר בשלבים האלה של הבריאה ועם הפנים החוצה, ואולי רק כדי לסיים את החלק הזה בסדרה שלנו, כי יכולה לסגור, ילה, זה כן גורם לי לחשוב על זה שעוד רגע אנחנו בעצם מדברות על היסוד, על הניקוז של המערכת האלוהית הזאת, או על היחסים, שנה שעברה קראנו את זה יותר כיחסים, בין מלכות ליסוד, עשינו מפגש אחד בזמנו שמחבר בין שניהם, אבל זאת כן איזושהי פרידה מבחינתי מהמבנה הזה, שהיה כמו עץ, כאילו אנחנו בעצם מתנקזות לקראת המפגש הבא, למשהו שהוא פונה כלפי העולם, ויש בזה גם